נבחרת היועצים של אוטו, מומחים גם במכוניות משפחתיות. אופל אסטרה טורר בערך בשתי דקות. האופל אסטרה טורר היא נציגת אופל בסגמנט המשפחתיות סטיישן, סגמנט שהפך להיות מאוד אהוד בישראל בשנים האחרונות. הטורר מבוססת על האסטרה המוכרת מן הסתם, כך שהיא מאוד דומה לה ביכולות, וגם כאן יש את מנוע 1400 טורבו המוכר של אופל. כרגיל בסטיישנים, הסיפור הוא תא המטען. מדובר בתא מטען גדול ומרווח. תא הנוסעים מאוד מזכיר את זה של האסטרה הרגילה. בסך הכל מקום שמאוד נעים להיות בו. לא אהבנו את העומס בקונסולה המרכזית עם כל הכפתורים האלה כאן. גם לא אהבנו את מערכת המולטימדיה, שהיא בהתקנה מקומית, והיא לא כזו פשוטה ונעימה וקלה לתפעול כמו שהיינו רוצים. על הכביש מרגישה אסטרה טורבו מכונית מוצקה וזריזה. מנוע הטורבו הזה נותן פה ביצועים טובים מאוד. הטבעה מעבירה הילוכים בצורה חלקה ונעימה. נוחות הנסיעה טובה גם היא. קצת על כבישים משובשים אפשר להרגיש את המכות בתא, אבל בסך הכל נוחות נסיעה טובה. שני דברים שלא כל כך אהבנו, ההגה כאן קל מאוד, יש כאלה שאוהבו את זה, אנחנו לא. ודפשת הבלם ארוכה מאוד ולוקח זמן עד שהיא מתחילה לעבוד, דהיינו חסרה קצת נשיכה ראשונית. האסטרה טורר מכניסה את אופל לסגמנט הסטיישן עם שני קלפים חזקים בדמות ביצועים ואבזור. רוצים לדעת עוד על האסטרה טורר? כנסו לדף הדגם שלה באתר אוטו.